נבראו. אז אנחנו בכ"ז עמוד ב', ככה לקראת סוף העמוד. והנידון שלנו כרגע זה השוואה בין הבהמה, העופות והדגים, ועל זה כתוב שם, שאלו, שם היה הגמון אחד ששאל את רבן גמליאל, אז הגמרא מתארת את זה, ועוד שאלו, כתוב אחד אומר, ויאמר אלוקים ישרצו המים שרץ, נפש חיה ועוף יעופף. זאת אומרת, העוף נראה משהו שהוא קשור במים. על מה ממאיה עברו העופות? כתוב וייצר השם אלוקים מן האדמה, כל חיית השדה ואת כל עוף השמיים. אז מצד שני יש פסוק שכתוב מן האדמה, על מעופות מהר העברו, לכאורה זה סתירה. אמר לו, הם מן הרקק נבראו. אז יש בו גם מים וגם אדמה. תלמידים הסתכלו ככה אחד על השני, זה התשובה? זה לא התשובה. אז הם הסתכלו ככה, ראה שהתלמידים מסתכלים זה בזה, אמר להם, קשה בעיניכם שדחיתי את אויבי בקש? נכון, מן המים נבראו. ולמה הם הוזכרו בכתוב השני של אדמה? אז התשובה היא שם, צריך לקרוא את הפסוק אחרת, תראו מקור ו'. וייצר השם אלוקים מן האדמה, כל חיית השדה ואת כל עוף השמיים, ואחר כך כתוב, ויבא לאדם, את מה הוא הביא לאדם? את עוף השמיים הוא הביא לאדם, לראות מה יקרא לו, וכל אשר יקרא לו אדם, נפש חיה הוא שמו. אז החלק של העוף השמיים מתייחס לחלק השני של הפסוק, ולא להתחלה מן האדמה. זה באמת צריכה להיות התשובה, ויש אומרים שזה הפוך, שלהגמון הוא אמר את התשובה הזאת, ובאמת האמת היא בעצם נמצאת בלשון הראשון, אמר להם לתלמידיו, משום דכתיב וייצר, אז ברור שהפסוק מכוון גם לעופות. אז ממילא כתוב וייצר, והוייצר הזה כתוב מן האדמה, זה המקור גם שעופות כן צריכים שחיטה, ואילו דגים בכלל לא. אמר רב יהודה משום רבי יצחק בן פנחס, אין שחיטה לעוף מן התורה. אז רבי יהודה בשם רבי יצחק בן פנחס, שבכלל עופות לא צריכים שחיטה, שנאמר, כתוב ושפך את דמו וכיסהו, כיסהו באפר. אז מה משמע מכאן? שפך את דמו, לא כתוב שחט את העוף, וממילא יש פה דם שנוזל. שפך את דמו, סתם נתן לו איזה חיתוך, שפך את דמו. לא שהוא מת לבד, אלא הוא כן חתך פה, רק הוא לא חייב דווקא בהלכות שחיטה שאנחנו מקובלנו. כך אומר רבי יצחק בן פנחס, לכאורה היה המקור שלו, זה מקור בפסוקים, אז בציווי של כיסוי אדם כתוב אשר יאכל, אז זה בא לומר שאין מצוות כיסוי אמורה אלא בדם חיה ועוף שהומתו באופן כזה שמכשיר את האכילה, והתורה אומרת כאן ושפך וכיסהו, סימן שמספיק לי ושפך, ואפילו בלי שחיטה, וכבר יש לך מצוות בכיסהו, סימן שזה גם נקרא שחיטה כשרה. זאת הראיה. האומנם? ככה רצה להגיד רבי יצחק בן פנחס. ועוד, שואלת הגמרא, יח, אם אתה אומר לי ושפך, גם בלי שחיטה, אז חיה נמי, גם שם כתוב ושפך, זה מתייחס לאותו פסוק, תראו מקור זין, שם כתוב, ואיש איש מבני ישראל ומן הגר הגר בתוכם אשר יצאו צאת חיה או עוף אשר יאכל ושפך את דמו וכיסהו באפר. שוב אותו דבר, כתוב ושפך. אז גם חיה תגיד אותו דבר. אומרת הגמרא, חיה כבר לא. למה לא? כי יתקש לפסולי המוקדשים. אז הם טעונים הרי שחיטה. פסולי המוקדשים מותר לאכול אותם, אבל אותם ודאי צריך לשחוט. כתוב בשעריך תאכלנו הטמא והטהור, לא? אז קצבי וחיה כתוב שם, אז אם כן צריכים מהם שחיטה, אבל עוף לא, שואלתם למה לא, עוף נמי יתקש לבהמה, שהרי כתוב זאת תורת הבהמה והעוף, אז כמו שבהמה צריכה שחיטה, גם עוף צריך שחיטה, עונה הגמרא, אבל כתוב ושפך את דמו, אז הפסוק מוציא מהעיקש הזה, שואלת הגמרא, ומאי חזי דשדי עליה על עוף? מה ראית לומר שהפסוק הזה מוציא מהעיקש ואומר את זה על עוף? למה לא אמרת את זה על בהמה גם כן? אז אולי על חיה לפחות? שדיה החיה? אז אולי חיה לא צריכה שחיטה? למה אתה אומר לי את זה על עוף? אתה מסתבר משום דסרניק מיני.
הדיבור האחרון פה זה חיה או עוף אשר יאכל ושחט את דמו, אז הדבר האחרון שעליו כתוב ושפך את דמו מתייחס לעוף, אז אולי זאת הכוונה. אבל הגמרא שואלת כמה קושיות על רבי יצחק. מי טבעי שואלת הגמרא. מי טבעי על רבי יצחק בן פנחס, יש משנה בפ"א עמוד א', השוחט דבר שדמו טעון כיסוי, נתנבלה בידו, הנוחר והמעקר פטור מלכסות. כתוב שם אחד ששוחט ונתנבלה בידו, או שהוא נוחר או שהוא מעקר, אז הוא פטור מלכסות. אז מה אתה רואה? אתה רואה, שם זה נאמר לגבי הסלב, השוחט דבר שדמו טעון כיסוי, עוף וחיה טעונים כיסוי, ונתנבלה בידו, או שהוא נוחר ומעקר, אז הוא פטור מלכסות. והיא אמרת אין שחיטה לעוף מן התורה, אז נחירתו היא שחיטתו, אז ליבה היא כיסוי. אמרת לי שמכסים רק כאשר השחיטה הייתה תקינה, אבל אתה אומר שבעוף מספיק כבר להיות נוחר, לא צריך לעשות את דיני השחיטה הרגילים. נו, אם כך, אז גם נוחר זה פתרון לשחיטה טובה, וגם שם צריך כיסוי, ופה כתוב שלא. אומרת הגמרא, מי סברת שהמשנה הזאת עוסקת בעוף? אולי היא עוסקת בכלל בחיה. מה הקושייה? אבל יש לי עוד קושייה. תשמע שוחט וצריך לדם, בשורה האחרונה בכ"ז עמוד ב'. השוחט וצריך לדם מלאכתו, הוא צריך את הדם. עוד מעט נראה, אולי בשביל שלא יהיה אש על הצמר, אז הוא צריך פה את הדם. אז מה כתוב שם? חייב לכסות את הדם, אף שיפסידו. כיצד הוא עושה? הוא רוצה להיפטר מכיסוי הדם, אז או נוחרו או עוקרו, שם כתוב שאם אתה נוחר או עוקר, אז אתה פטור מלכסות את הדם, כיוון שזה לא שחיטה טובה. מה העילה? אבל מה מדברים שם על עוף? זה כבאי לדם, הוא צריך את הדם הזה, להיניקה. הוא צריך את הדם הזה להגן מפני תולעת האש. נו, אז מה מוכח? שצריך שחיטה טובה, ואם נעשתה בו נחירה או צורה אחרת של עיקור, הדם הזה לא צריך כיסוי, כי רק בשחיטה טובה צריך כיסוי הדם. אז אני שואל אותך, רבי יצחק, רבי יצחק, אתה אומר שגם נחירה היא נחשבת שחיטה טובה, כי כתוב בשפח, אז לכאורה גם פה לא פתרתי את הבעיה, הייתי צריך לכסות את הדם, למה כתוב שאני לא צריך? אומרת הגמרא, מי אמר לך ששם מדובר בעוף? אני מתרץ לך, אני רבי יצחק אומר ששם מדובר בחיה, מדובר בחיה, דקבאי לילה דמי ללקה, זה לא בשביל שהוא צריך את הדם הזה בשביל האש, הוא צריך אותו בשביל להכין צבע אדום, בשביל העורות. אז אולי מדובר שם בחיות בכלל, לא מדובר בעופות. תשמע, אבל יש לי עוד קושייה עליך רבי יצחק, אתה אמרת שמספיק ככה נחירה בעופות ולא צריך שחיטה כדין? מלק בסכין, אני שוב קורא לך ברייתא, מלק בסכין מליקה, צריך לעשות מאחור דרך המפרקת, ועם הציפורן, אבל הוא לא היה לו כוח, אז הלך והביא סכין, מלק בסכין, בלי הציפורן. אז מה ההלכה? הוא עשה את זה נבלה, הוא מלק בסכין. אז מצד אחד, אם היה מולק כדין, זה שחיטתו, זה צורת השחיטה שלו, אבל הוא עשה את זה בסכין. אם הוא עשה את זה בסכין, אז ההלכה היא שהוא עשה את זה נבלה. אז ממילא מה ההלכה בנבלה כזאת? שהוא מטמא בגדים, הבית הבליעה. כשבן אדם אוכל את זה, אז הוא נטמא והבגדים נטמאים. זה חמור מאוד. והיא אמרת אין שחיטה לעוף מן התורה, אז נהינה מדחיתה בר לשדרה ומפרקת, אב ילי טרפה. אם אתה אומר לי שלא צריך שחיטה, אלא גם כל חיתוך הוא גם טוב, אז ברגע שהוא שבר לו דרך המליקה, הוא שבר את המפרקת, השדרה ואת המפרקת, אז מה הוא עשה שם? הוא הטריף את זה כי הוא עשה את זה עם הסכין ולא עם הציפורן, אבל עכשיו שהוא ממשיך הלאה, תן אלי סכין לטהרה מידי נבלה, אבל הוא הרי אחר כך ממשיך וחותך גם את הסימנים, אז לכאורה זה בסדר, הרי זה לא חייבים לשחוט אתה אומר רבי יצחק, וכאן אני רואה שזה לא בסדר, אז אומרת הגמרא, תראה, מי אמר לך שהמשנה הזאת היא משנה שמוסכמת על כולם? הוא דאמר, כי הייתנא דתניא, רב לזר הכפר בריבי אומר, אך כאשר יאכל את הצבי ואת האייל, כן תאכלנו הטמא והטהור. מה למדתי מצבי ואייל? זה כנראה
שהמשנה הזאת, הברייתא הזאת שאני ציטטתי, היא לא מוסכמת לפי כולם. ואתה שואל אותי על רבי יצחק, הוא סובר כמו התנא שחולק על הברייתא הזאת, והוא סובר שכיוון שכאן כתוב, אך כאשר יאכל את הצבי, כן, תאכלנו הטמא והטהור, מה הצבי והאייל מלמדים אותי? הם הרי באו בעצם ללמד שבבהמה אני צריך שחיטה טובה, והבהמה הזאת, שאני הולך לשחוט אותה, זה פותר אותה מהנבלה שלה. זאת אומרת, שאני שוחט כמו שצריך, אז היא כבר לא נבלה, אז היא כבר שחוטה. אז למדתי מפסולי המוקדשים מתי הם מותרים באכילה על ידי שחיטה. מעתה הרי זה בא ללמד ונמצא למד, מקיש צביה ואייל לפסולי המוקדשים. מה פסולי המוקדשים כשרים בשחיטה? שכתוב בתורה וזבחת מבקרך, אף צבי ואייל בשחיטה, הם חיות, הם לא מביאים אותם לבית המקדש, אבל הם צריכים שחיטה. אז צבי ואייל בשחיטה, ועוף הרי לא הוקש, כי כתוב פה שזה הוקש לפסולי המוקדשים, צבי ואייל, לכן הם צריכים שחיטה, אבל עוף לא הוקש לפסולי המוקדשים, מדברי תורה, אז ממילא, אלא רק מדברי סופרים, אז ממילא הוא לא צריך שחיטה, ככה אני רבי יצחק לומד, אז זה לא קושייה עליי הברייתא הזאת. ומאן תנא דפליגא ליה דרבי אליעזר הכפר? רבי. שואל אותי מי זה שחולק על הברייתא הזאת? זה באמת שיטת רבי. דתניא רבי אומר, כתוב בתורה וזבחת כאשר ציוויתיך, מלמד שנצטווה מוישה רבינו על הוושת ועל הקנה ועל רוב אחד בעוף, הכוונה שצריך ממש שחיטה, ועל רוב שניים בבהמה. השיטת רבי לפסוק כמו המשנה שאומרת, הוא זה שייסד את המשנה שאומרת ואמר שככה הלכה כשיטה כנראה רוב התנאים שצריך שחיטה בעוף, אבל ישנם שיטות אחרות שיועיל וזה לא הוקש לפסולי המוקדשים כמו הצבי והאייל, אז ממילא לא נאמר בזה דין שחיטה, אז ממילא אפשר גם שפיכה, אז יש בזה מחלוקת תנאים, בעופות צריך, אבל רבי סובר שכן. אבל קושייה זה לא, כיוון שיש דעות שלא צריך. רב אלעזר הכפר בריבי, הוא אומר שלא צריך. הרב, אם צריך שחיטה או לא צריך שחיטה, בשביל לקבל דם לצבע או נגד אש, צריך לגרום לנבלה של בעל חי? או עוד שאלה, אם אדם משחיטה לא יכול להועיל לאותם דברים? התשובה היא שהוא לא עושה את השחיטה בשביל זה. הוא בעצם מה שהוא צריך זה לשחוט את העוף הזה. אבל הוא צריך בתוך כך את הדם שבתוך השחיטה, יש לו שימושים אחרים לעניינים אחרים. זה לא בשביל השחיטה, הוא צריך ממילא. רק את הדם הוא רצה להשתמש עכשיו. אז זה לא... אז למה בדרך שנקבנו בה? דרך הצוואר, או דרך נחירה, או דרך... אז הוא יעשה את השחיטה כמו שצריך, יהיה לו פה דם, הוא ישתמש איתו. רק השאלה היא, האם זה דם שאפשר להשתמש איתו? שהרי אם זה דם של שחיטה, זה בסדר, אבל אם זה לא דם של שחיטה, אז אולי זה נבלה, זה מטמא. אומרת הגמרא, איתמר רב נחמן אמר, בעוף מספיק או ושת או קנה. ורבא בר רבא אמר, ושת ולא קנה. גם בזה יש מחלוקת, אמרת לי סימן אחד, האם יש הקפדה שזה יהיה איזשהו סימן מבין השניים, קנה או ושת? אז יש בזה דעות, ישנה דעה שאומרת דווקא ושת ולא קנה, וישנה דעה שאומרת לא. אז רבא בר רבא אומר דווקא ושת ולא קנה, ורב נחמן אומר לא, או ושת או קנה. שכן, כתוב אחד, סימן אחד, לא כתוב דווקא ושת, לא כתוב דווקא קנה. רבא בר רבא אומר לא, אני אומר ושת ולא קנה, ומה כתוב אחד? אחד הכוונה האחד, המיוחד. זה שהמיוחד בסימנים שהכוונה לוושת. שואלת הגמרא מי טבעי על רב נחמן מברייתא, שחט את הוושת ואחר כך נשמטה הגרגרת כשרה. שחט את הוושת ואחר כך נשמטה הגרגרת, אז הוא שחט את הוושת, ואחרי שהוא שחט את הוושת, הגרגרת שזה הקנה נעקר ממקומו. ההלכה היא, הרי זה כבר העוף הוכשר בשחיטה לפני שקרתה המכה הזאת עם הקנה. הוא כבר שחט את הסימן הזה שנקרא ושת, אז הוא עשה שם שחיטה כמו שצריך. ההלכה היא שאם נשמטה הגרגרת אחרי שהוא כבר שחט את הוושת זה כשר, אבל אם זה קרה לפני כן, נשמטה הגרגרת ואחר כך שחט את הוושת, אז היא פסולה. שם זה באמת בעיה.
שחט את הוושת ונמצאת גרגרת שמוטה, רק הוא לא יודע עכשיו אם זה היה לפני או אחרי, אז כל ספק בשחיטה פסול. אז גם פה זה באמת יהיה פסול, בגלל שהוא לא יודע מה קדם למה, וזה כידוע אסור. ברגע אם אתה תגיד לי שבזמן שהוא שחט כבר הגרגרת הייתה שמוטה, זה כבר היה טרפה לפני כן, או נבלה לפני כן, זה כבר בעיה. אומרת הגמרא, אבל מעניין שזה היה מעשה, ואמרו כל ספק בשחיטה פסולה, והתנא נוקט את המקרה של שחיטת הוושת ושמיטת הגרגרת, לא ראיתי שהוא נותן גם את הדוגמה ההפוכה של שחיטת הגרגרת. למה? ואילו שחיטה בגרגרת לא קטני, כנראה שבאמת שחיטה בעוף זה דווקא הוושת ולא גרגרת. אומרת הגמרא, לא. פה עסקתי שאחד הסימנים נשמט. אתה יודע איזה סימן נוטה להישמט? רק הסימן הזה שנקרא גרגרת. לכן לא דיברתי על האפשרות שישמט הוושת. תשמע מביאה לי הגמרא ראיה נוספת שלא די להכשיר את העוף אלא בשחיטת ושת ולא בקנה. שחט שני חצאי סימנים, חצי קנה, חצי ושת בעוף פסולה. למדנו את זה במשנה, בדף כ"ז עמוד א' למעלה, שאם אתה עשית לי חצי זה לא מספיק טוב, צריך שיהיה רוב. בעופות צריך רוב בסימן אחד, ובבהמה רוב של שני סימנים. שחט שני חצאי סימנים בעוף פסולה, כי אין לך שום סימן פה כמו שצריך. ואין צריך לומר בבהמה, בטח שזה לא טוב. רבי יהודה אומר בעוף שרגילים לצלות אותו כולו כאחד, אז צריך תוספת, ונוסף לזה שהוא שוחט את הוושת, שזה סימן אחד מתוך השניים, הוא צריך גם לשחוט את הוורידים. כיוון שעושים את העוף, צולים אותו כאחד, אם אתה לא תוציא את הוורידים, אז עדיין לא יצא כמו שצריך. אומרת הגמרא, אז למה הזכרת דווקא את הוושת ואת הוורידים? סימן אולי שאפשר לשחוט דווקא בוושת? לא, לא. אומרת הגמרא, לא זאת הכוונה, אלא אני הזכרתי לך כי ליד הוושת יש צומת הוורידים. אז אתה פשוט, שאם אתה שוחט בוושת, אז תחתוך גם את הוורידים. זה כוונת הברייתא לומר. משום דוושת סמוך לוורידים. עוד מביאה הגמרא תשמע, אבל הפעם ראיה לרב נחמן שדי להכשיר את העוף בשחיטת הקנה, ולאו דווקא בוושת. כתוב בברייתא, שחט חצי גרוגרת, ושעה כדי שחיטת אחרת. אז מה כתוב פה? שהוא שחט חצי גרוגרת, קנה, הוא לא שחט ושת, וגמר שחיטתו כשרה. מה אליו בעוף? על מה מדברים פה? על שחיטתו, ואתה רואה שהוא שחט סימן אחד שזה הקנה, וזה טוב. מה זה גמרא? הוא גמר את הגרגרת, הכוונה השלים את החיתוך כמו שצריך. אומרת הגמרא, אז מה אתה רואה מכאן? שמספיק לי ברגע שזה היה חתוך, ואתה השלמת את החיתוך עד הסוף כמו שצריך, אז הגרגרת לבדה היא כשרה. מקודם זה היה פחות מחצי, אז לכן אפשר היה אחר כך להשלים את זה, אבל ברגע שהוא חתך את זה יותר מחצי, אז זה כבר נחשב שחוט, והכל טוב. זאת אומרת, לא מדובר שם בעוף, מדובר שם בבהמה, ומה שכתוב שם גמרא, זה הוא גמר את השחיטה כולה, זה לא שהוא רק הסתפק בשחיטה של סימן אחד. עוד מביאה הגמרא עוד ראיה לרב נחמן. הרי שהיה חצי קנה פגום, כבר היה חתוך משהו, אבל בשביל שזה יהיה שחיטה טובה, זה צריך להיות קצת פחות מחצי, ועל ידי השחיטה הוא עושה את זה יותר מחצי. והוסיף עליו כלשהו, ועל ידי זה הוא יצר שזה יותר מחצי עכשיו חתוך, וגמרו שחיטתו כשרה. מה אליו? על מה מדברים פה? על עוף. ומה זה גמרו? גמר את הקנה, כוונה את החיתוך של הקנה, ולכן סימן אחד שכולל גם סימן שנקרא קנה, זה גם כן נקרא כשר, לא צריך דווקא ושת. כשר אבל לא טרף? זה לא טרף, כי זה לא ושת, שזה חתכתי פחות, עשיתי שם נקבים, אלא זה קנה. קנה שאתה חתכת אותו, אבל פחות מחצי, אתה יכול להשלים את החיתוך ואז יהיה כשר. אבל היה בו חור. אמרתי שבוושת זה בעיה, בקנה החור אם הוא פחות מחצי זה לא בעיה. ומה היא גמרו? הכוונה היא גמרו לוושת. אז הגמרא מתרסת שזה לא ראיה, כי אולי מדובר פה בבהמה, ומה שעשיתי, גמרתי זה, אחר כך הוספתי עוד סימן, אבל לא מדובר פה בעוף.
רצית להביא לי מפה ראיה לעוף, זה לא נכון. תשמע אומרת אבל הברייתא כיצד מולקים? חטאת העוף, כתוב שם, הוא לוקח, הכהן חותך בציפורן שלו, הוא חותך שדרה ומפרקת בלי לחתוך את רוב הבשר כדי שזה לא ימות לו ככה שנייה אחת ביד, עד שמגיע לוושת או לקנה. הגיע לוושת או לקנה, כתוב שהוא חותך סימן אחד, לא כתוב מה, כולל קנה, ככה משמע. ורוב בשר עמו, ובעולה חייב לחתוך שניים כדי שזה אפשר יהיה להבדיל את הראש, או רוב שניים, וכתוב במפורש שזה מועיל. אז אתה אמרת לי שאם הוא לא יחתוך את הוושת זה לא טוב, פה אני רואה שאחד מהם גם טוב. אומרת הגמרא, באמת יופתא דרבא ברבא תיופתא, מוכח שגם די להכשיר את העוף בשחיטה של הקנה ולאו דווקא בוושת, וזה גם יהיה כשר. מה מסקנת? הגמרא שואלת, מה היה ועלה? היה ועלה? עכשיו אמרת שאפשר לשחוט גם את הקנה. דילמה שאני עתה, ואולי שם מדובר במליקה, זה משהו אחר, שם אתה מתחיל דרך השדרה, מוריד לו, חותך לו את עמוד השדרה ואת השדרה, את המפרקת, אז זה לא ראייה שבסימן אחד זה כבר טוב. אז אני שואל אותך, מה יהיה בשחיטה רגילה ששחטתי רק את הקנה, לא הורדתי לו את המפרקת. תשמע, דאו ברב זד, דאבה ברבא, היה שם איזה אבז אחד שהיה אצל רבא, עתה כממסמס כורי דמה, הוא בא לשם כשהצוואר היה מלוכלך בדם, זאת אומרת שהייתה לו שם מכה, ומפני המכה היה צריך לבדוק עם הסימנים מה בדיוק היה שם חסר, אם זה לא נקב בוושת, או אם זה רק פגימת חלק מהקנה, אולי זה רוב הקנה, אז שם מצאתי, אמר רבא, איך הנה אביד? זאת אומרת, הוא בא לשם עם הצוואר מלוכלך בדם, אז איך אני אבדוק עכשיו עם את הוושת, את הקנה? אומרת הגמרא, אני אגיד לך מה לעשות, נשחטי ועדר נבדקי, אם אתה תשחט אותו עכשיו, פשוט תחתוך הלאה, בכ"ח עמוד ב' שורה ראשונה, אז דילמה במקום נקב כשחית, אולי אתה לא תשים לב, וכשאתה חותך, אולי אתה חותך שם באיזשהו מקום שכבר יש שם חור בוושת, ואולי העוף הזה טרף. נבדקי, מצד שני אתה רוצה לבדוק את העוף שאין בו שום טרפה בוושת, שום חורים, אבל אתה לא יכול לבדוק את זה, כי צריך מבפנים לבדוק את זה, אז צריך לשחוט לפני שבודקים. אז נבדקי בהדר נשחטי, אמר רבא, ושת אין לו בדיקה מבחוץ, אלא מבפנים, גם לא על ידי פנס, כי זה יושב לו ככה ממש צמוד לקנה. אמר לרב יוסף רי, נבדקי לקנה ונשחטי לקנה, ולכשרי, אחרי שזה יהיה סימן אחד שחוט כמו שצריך, משמע מכאן כולל גם קנה בפני עצמו, זה גם כן שחיטה טובה, אז הנה אתה רואה שכבר מספיק לי כבר בשחיטת הקנה, זה נקרא שהעוף שחוט היטב, והדר לפקוע לוושת ולבדקי, עכשיו אם אתה תשלוף את הוושת, תוכל לבדוק אם יש שם חורים או לא. אז רבא הכריע כמו רב נחמן, ששחיטת עוף חולין, מספיק לשחוט קנה ולאו דווקא ושת. אמר רבא חכים יוסף ברי בטרפות כרבי יוחנן, עלמא אחד דקאמר אוהי אוהי, לא צריך דווקא ושת, אפשר גם קנה, זה גם טוב. אומרת הגמרא רב יהודה אומר עד שישחוט, אמרנו גם את הוורידים, גם את הוושת, גם את הוורידים. מה רב חיסדא לא אמר רב יהודה אלא בעוף, הואיל וצולע כולו כאחד, שם צריך להקפיד, לחתוך גם את הוורידים, כיוון שהוא צולע את זה שלם, אני לא רוצה שיהיה מצב שלא יצא מספיק דם, לכן תחתוך גם את הוורידים כדי שבטוח יצא הרבה דם. אבל בהמה, כיוון דמנתך עבר, לא צריך, ממנו מוריד לחלקים, אז לא תהיה בעיה של זרימת הדם. למימרא דתמא דרב יהודה משום דמו, ואתנן רב יהודה אומר עד שישחוט את הוורידים, משמע שזה חלק מהשחיטה. אומרת הגמרא, שם כשכתוב עד שישחוט את הוורידים, לא הכוונה שזה הניקוף של הוורידים, זה חלק מהשחיטה. זה נאמר בלשון שחיטה, אבל הכוונה לעשות חור בוורידים. אימה עד שינקב את הוורידים, זה הלשון היותר מדויקת. ומהי עד שישחוט, אבל כתוב עד שישחוט. כן, התכוונתי עד שינקב בשעת השחיטה. זה השעה הכי טובה, כיוון שאז
יש אנרגיה אצל העוף הזה, והוא מתחמם מאוד, ממילא ברגע ששוחטים, אז כבר אדם פורץ החוצה בקילוח חזק וטוב, כדי שלא יישאר דם. תשמע, שואלת הגמרא קופשייה נוספת על רב חיסדא, שממנה אנחנו נראה שאפשר גם קנה, גם בשת והוורידים, זה לא נקרא שחיטה, אלא נקיבה, אחרי ששחטתי. אז מה כתוב שם בברייתא? ורידים בשחיטה דברי רב יהודה. אז משמע לכאורה שזה חלק מהשחיטה ולא רק משום דם. אומרת הגמרא, אימה, תתקן, ורידים צריך לנקבן בשעת שחיטה. זה דברי רב יהודה. כך צריך לגרוס, וזה הגרסה הנכונה. תשמע אמרו לו חכמים לרב יהודה, מאחר שלא הוזכרו ורידים אלא להוציא מהם דם, ולא משום עצם השחיטה, הרי אמרת לי שהחיות תלויה בהם, אז מה משמע מכאן? מה לי בשחיטה, מה לי שלא בשחיטה? האם אתה אומר לי שהחיות תלויה בהם, אז מה זה משנה? אומרת הגמרא, מכלל דרב יהודה בעצמו סובר, שחכמים אמרו שצריך לחתוך את הוורידים, זה אומנם בשחיטה, אבל זה לא הכוונה שחיטה, אלא לנקב אותם. מה לי לנקב אותם בשעת השחיטה? למה לי לנקב אותם שלא בשעת השחיטה? הוא סבר בשעת השחיטה, תדם דחיים, זה הכל שם באנרגיה, אז ממילא זה חם שם, ולא, אז ממילא זה גם מקלח מהר את הדם החוצה, שלא בשעת שחיטה, לא תדע, הוא קפוא, כזה חצי קפוא כזה, קר לו, אז הוא עד שיוצא הדם, זה לוקח יותר זמן. זאת הכוונה. אם כן, אם אתה מנקב את הוורידים בשעת השחיטה, זה מבטיח שהיא תהיה זרימת דם טובה וחזקה החוצה. באי רבי ירמיה ורידים לרב יהודה, שעה בהם, דרס בהם מהו, האם לומר שזה חלק מהשחיטה זה בעיה? אם נאמר שזה לא חלק מהשחיטה, אז אין בעיה. אמר לאהו סבא, אחי אמר רב אלעזר, ואמרי לה, אמר לאהו סבא לרב אלעזר, אחי אמר רב יוחנן. ורידים לרב יהודה, מנקבם בקוץ, והם כשרים. אז לא צריך דווקא שחיטה, גם אם תשים שם קוץ, העיקר שיצא הדם. תניא קבעתי דרב חיסדא, שחט 2 חצאי סימנים בעוף, פסול. ככה אמרנו, 2 חצאים לא טוב. ואין צריך לומר בבהמה, בוודאי שלא טוב, צריך רוב של 2 סימנים. רבי יהודה אומר, 1 בעוף עד שישחוט את הוושת ואת הוורידים. אז רבי יהודה אומר בעוף עד שישחוט את הוושת והוורידים, אז יש פה ברייתא כמו רב חיסדא, שבעצם ורידים זה רק בעוף, החיתוך הוא לצורך הוצאת הדם, הוא לא חולק על עצם השחיטה, אז אמרנו שאפשר לשחוט גם קנה וגם עוף, כך ראינו שההכרעה היא כמו השיטה הזאת, ועוד אמרנו כאן שהוא עושה חור בוורידים, כשהוא שוחט את הוושת, אז הוא מנקב גם באזור הוורידים שיצא הרבה דם, ובעיקר זה בעוף, כיוון שבעוף צולים אותו בבת אחת, ובהמה אין חשש, כי זה לא בבת אחת. והעניין של חצי אחד בעוף, אם זה מחצה זה רוב, או שמחצה זה לא רוב, זה כבר בעזרת השם נראה מחר. מחר ניפגש בסייעתא דשמיא ב8 בבוקר. שבוע טוב לכולם, בשורות טובות, ישועות ונחמות, וכל הישועות. שבוע טוב. שבוע טוב. כל טוב.